אסור לשמוע משהו, איזה מהגלים? יוני לא מגלה, אבל ההופעה הבאה של הלהקה שלו ב-18? כן, איפה? לא מגלה. סוזן דלל. סוזן דלל, להקת אורבים. יש הנחה לבוטים כאן? תמיד על הבית, רק 40-20, ביחד. אין בעיה, אנחנו נבוא 40. אוקיי, אחר כך קצב, ואז שזה באמת יפעל בקרב, משהו שהוא שבירת קצב. כי רוב ההתקפות, רוב מוחלט, הם שבירות קצב.